טוב, בוא נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה משולש A, B, C, והנקודה D מקיימת ש-BD שווה ל-ED. בוא נסמן לנו את זה ש-ED ו-BD שווים. לאט לאט. אוקיי, עכשיו יש פה עוד נתון שהזווית הזאת היא CDE. CDE, CDE זאת אלפא, וגם זאת אלפא. אוקיי, והם מבקשים שאנחנו נוכיח ש-AD חוצה זווית BAC. בואו נקרא לזה אז שני אלפא שלנו יותר נוח, ולזה שני אלפא, וננסה להראות שהזווית פה והזווית פה שוות. אוקיי, בואו נראה. אנחנו יודעים בוודאות ש... זאתי היא 180 פחות 2 אלפא, ואז אנחנו יודעים שהמרובע הזה פה, שאני עובר עליו עכשיו, 1, 2, 3 ו-4, בואו נצבע אותו אפילו כדי שיהיה לנו ככה נעים מול העיניים, אנחנו יודעים שהמרובע הזה הוא בוודאות בר חסימה. כי יש לנו סכום זוויות נגדיות של 180 מעלות, סכום זוויות נגדיות של 180 מעלות, זה אומר שהמרובע הזה בר חסימה, אפשר להעביר פה מעגל. יפה. עכשיו, אם אפשר להעביר מעגל, אז חשוב שאנחנו נבין את המשמעויות של זה. המשמעות של זה זה שסתם קטע הוא פתאום מיתר, וסתם זווית היא פתאום היקפית. בוא נסביר מה אמרתי. זה היה מקודם סתם קטע, וזה היה סתם קטע, אבל עכשיו הם פתאום מיתרים בתוך המעגל. וזה היה סתם זווית, אבל עכשיו, אם נסתכל טוב טוב, הזווית הזאת היא כבר זווית היקפית, והזווית הזאת היא זווית היקפית. והזווית ההיקפית הזאת נשענת על הקטע הזה שזה מיתר, והזווית ההיקפית הזאת נשענת על הקטע הזה שזה מיתר. ואנחנו יודעים שיש לנו משפט שאם המיתרים שווים, אז הזוויות ההיקפיות שנשענות על המיתרים שוות. טוב, בזה הרגע אני חושב שזה ברור שהזווית הזאת והזווית הזאת אלפא, ולכן באמת AD חוצה זווית. יאללה, מקווה שזה ברור. ביוש.